תגידי בוקר טוב. בוקר טוב. בואו תראו. המצב הקשה שלי בפנים. צריך לקרוא מחזור, סבבה? סבבה. אל תבעלו, בסדר? בסדר, נראית כמו פיצה. אומר איך אני נראה. איך אני אוהבת לישון עם הג'ל החרא הזה בשיער, אחותי. וואלה, ישנו טוב. כן, ישנו מלא. זה לא האישו של המלא. האישו זה אם ישנת את השעות האלה טוב או לא? ישנתי טוב. יש לכם בוקר טוב. בוקר טוב. אה, סתם שתדעו. תנו פה נחוש. כמה ימים נשאר לשחרור לי ולאנג'ל. מה את אומרת? אני אראה לכם. אבל אני משתחרר. מה את מרחלת אבל? אז תנחשו כמה ימים. מה? לא נצאה את עצמו. וואי, אני אראה. פויה, ידעה. כמו פודל רטוב אני נראית. מה השעה? מה? שומעת, אנחנו לא נספיק לארוחת בוקר בחיים. אני רק אוספת שיער, מה? טוב, תקשיבי, אני אשים. רוצה תראה לי? איך יש לי את זה? באתי לשים את זה בערב. שואלה לך כאן, קחי תראה לי את בית. יכול להיות את בערב, נכון? לא נראה לי. מה נעשה? כל היום נהיה פה? אולי נמצא בערב. מה נמצא? לא יודעת, נראה. כי אומרת, אנחנו נלך לאיזה בר, אבל אין לנו מה לעשות בבר. נכון, כי אנחנו אהפנו, ואני לא אוהבת בר. קודם כל, אנחנו לא נאפנו. אתה כאן מאפנה היחידה. למה אתה לא בפינה עלי את המאפניות שלך? כי מה הבעיה? בוקר. צריכה לבהירות. קודם אני צריכה ללכת ללכת הכושר. לדלק, אבל אולי יש לך ליד בהירות. אנחנו לא נגיע לבהירות, את תגזימי. 25 קילומטר. זה לא טוב, את לא מבינה, אני כבר נוסעת על עדים. את לא מבינה שאסור לנסוע על עדים באוטו? דופק את האוטו. פעם נסעתי על אפס. זה היה איתי, שכחת. פחדנו והתפללנו לאלוהים, ואמרנו שאם אלוהים, אם נגיע לשם אז אנחנו נאהב את אלוהים מלא. לא, מה, אנחנו תמיד אהבנו אותו. לא, אני כאילו ש... נודה לו וזה. הוא עזר לנו. אבל לי קפה, איך לא שתיתי קפה עדיין. זה עובד שלך עוד מעטה? שכרה. שלי? לא, שזווה, מה? שתדעי שאני יכול להיות כל החיים. כל הדרכים. כל הדרכים. מובילות מהגן עליי. אין לי מולי. וואי, זה ריח. כן, למה כל סוף? לא, זה ריח של הנור, של הבית הדרוזיות. את רצינית? בואי איתנו. יואו, תודה יפה. תלמי איזה רעבה אני. הגיע הקפה, אלוהים, אלוהי. וואו, וואי, וואי. חזיתי מבחן את אימא. תתתי סוג עושה פעמיים, כן? טוב. תראו איזה חמודים שמו לנו פרה. וואו, וואו, וואו. תאבה נפה שלי. איזה חמודים הם הביאו לנו, כינוע. וואו, מעניין מה זה, לא איתם. שזה רק שסך לה. וואו, זה טעים. חברים, אנחנו בהתלבטות, אנחנו רוצות ללכת לקמרידה לקלר, וכאילו, אני אומרת שאני אלך, כי אנחנו לא חוזרות לפה, אחותי. שומעים, אני אחת המכוערות ולא אכפת לי. גם לי לא אכפת. יאללה. יאללה. אני נשבעת שכיף לנו רצח בצפון. נשבע. בכלל כיף לנו אחת עם השנייה. נכון, אנחנו אוהבות להיות ביחד. ואמונוס, חונטוס, צ'אצ'וס, אי וומן. מה יש פלאסטה שם? שלום! וואי, שגלידות עניינים, יואו! תפריט קינוחים, אוקיי. טוויסטר, פרצל, קורייסון, רוגל אח, בריאוש צרפתי, אייסקלאד, סינבון, ופל, וואו וואו. אימא לחברים, אימא לה ואבא לה, וואו וואו. ירין, בבקשה, תני לנו סיפתא. את עם מזלג, לא כפי? תאבון לה, אספה שלי. נו? וואו. יום יום. בוא נמתים לי ללכת לישון. בטח, חלום מופעות. מי? חושב שאני תראה לך. איזה יום. שיט, לא. לא, אני רצינית, ונראה לי תצחק אחת שמונה. וואו, וואו, בן שעון שם חובי שטח רי, בער תפתח, אני רוצה... שקט, אתה בהבדל תפחידי אותי. אני לא יודעת איפה אנחנו. רגע, רגע, גם... בכיכר, פני ימינה. מיד לאחר מכן, שמאלה. ומיד לאחר מכן, זה ביציאה שלישית. בוא ניסה עם קריסטינה אגילרה. מה זה ניסה עם קריסטינה אגילרה? צריך להזמין אותו, זה בן אדם. אני נוגד קריסטינה, מה זאת אומרת? זה בן אדם, זה כמו... איך קוראים לו? זאת אומרת? זה מונית כזאת? כן, הוא מעצת סוגר מה שם, וזה מדברת? לא, היא מדברת, יד בית. שמי עכשיו, שמי קריסטינה. קריסטינה ל... איי, אני הכל כאילו זה קריסטינה? הכל זה קריסטינה. רגע, תכף היא תדבר. יאללה, דברי אז איפה קריסטינה? לא הבנתי. צרפו לקריסטינה במסע בדרך החיים והמוזיקה עם המילים והסטייל הייחודיות שלה, כל זמין באנגלית.
נו. סיפרת עלינו ולא בקצרה. אני הייתי עקום ואת היית ישר. אני ראיתי רק אותך שהסתכלת עליי. מה זה? אני נהגת. שלום, מאוד לא בטוח. אני נשבר לך שזה שיר הולך לא בא לי להשיג. ירין רוצה לעשות אימון, ואין לי כוח. אין לי כוחות. עשיתים של בטן רב. תעשה את מה שעשיתי בחדר קושי. אוי, יש לי אימון של 5 דקות של פלנק, משהו מטורף. צילמתי, זה קשה רצח. תצליח יותר מ-5 דקות, תרצי מה שאת רוצה. את לא יורדת 5 דקות מהפלנק. מה, לא? אבל את משנה, את לא תרגישי את זה 5 דקות. זה טוב. בואי ננסה, מה אכפת לך? מה זה עושה מה שאת רוצה, סבבה? שבי בבקשה, רואה? דקה רגיל, חצי דקה ככה. דקה עם רגל זה, זהו חצי דקה לרגל כזאת, חצי דקה לרגל כזאת. דקה לצד, חצי דקה, חצי דקה. עוד פעם, כזה ישר, ואז דקה כזה. אבל? טילבליסטי. את עושה סטופר ואני... אנחנו כן, אני מאמינה בנו. מוכנה? תביאי את הסטופר. 3, 2, גו! קודם כל... תוריד את הטוסיק, זה פלנק, זה לא הר. קיצר דקה ככה. תנוחי, תחשבי על האוכל שאת הולכת לאכול, שאכלת אולי. אכלתי, אני לא הולכת לאכול יותר, זהו. די חברים, תגידו לה, אני כבר לא אוכלה יותר. תשמעי, את עושה את זה כל יום, יש לך קוביל בבטן בדוק. בסדר. נשבעת, ואם תאכלי נכון אבל. יופי. יופי, זה פרט שולי. בקשר לירין דנינו ואנג'ל ברנה, זה פרט שולי לכל הקטע הזה. בסדר, לפעמים קשה לנו, מה לעשות, אנחנו נופלות למתוק, מה נעשה? אוהבת מתוק, מה נעשה? אוהבת אוכל. הלוואי, הלוואי להתחיל ולגבור במתוק. כואב! יודעת, חצי דקה יבויה! אלוהי! אלוהי! אלוהים! אני ברגל ימין. לא ככה? רגל ימין, אני מחליקה בגביים! לא, באמת, זה לא חולה. עוד 20 שניות! איך זה דקה? לא, זה חצי דקה כל רגל. אוי ואבוי! אני לא רואה את השעון, תגידי לי מה קורה. מה קורה? שש! אהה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 
אני לא יכולה. אני מבינה אותך. מה הזמן אומר? כל מי. עוד צד. סו שניות. די. עוד 16. יאללה, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מה שעה? 1. זהו, תשני. וואו, לא טוב. אני רוצה שאתה עושה את זה בחדר כושר, אחותי. שירקי. טוב, קדימה, יאללה, סט. רגע, תנוחי, דקה. איזה ידיים? במקום שלושה סטים, אני אעשה שני סטים. עושה ככה. 30 אופניים, 30 יד לרגל, ואז פלנק. לא! לא! נראה לך? אז לא את זה, אז אנחנו עושות כפיפות בטן. יש לך חשק לאכול סלט או פיצה? סלט. זו שזה נתקע לי באף או שיש ריח לשמחה של הביצים שלך? למה? לא עשיתי גרפסים במיטה. זה נתקע לי באף. חלום שלי ללכת ככה למסעדה. אפשר ללכת ככה? אפשר לצפת חיים, משלוחים, ומשיב כאן. יו, כביש 90 יש המבורגר מטורף. את גבר? מה? ללכת לכביש 90. איפה זה? מה זה אומרים? וואי, תצאי איזה המבורגר מפגר? אימא'לה. כביש 90. יו, מה יש לך? הכי טוב לנו עכשיו כרגע זה סושי. אני לא רוצה סושי. למה? די, כמה זה שאנחנו יכולים לאכול? כביש 90 זה 20 דקות מפה. בוא נראה, אולי יש משלוח. המבורגר. לא, אין משלוח עם הדבר הזה. וואי, את לא מבינה, זה המבורגר, אימא'לה. יואו. יש לך סלט עופים בא לך. יואו, ממש המליצו לי על ההמבורגר הזה. את יודעת? בא לך? איפה? אפשר לבוא עם טרנינגים. בסדר, שלא תגיד שאני לא לוקחת אותך. לא נכים? מה יקרה? שנה הבאה אני מתחפשת במכשפה. לא צריכה להתחפש. כן, אנחנו מהבלגן, אנחנו מה זה? למה? בהתחלה אמרנו, טוב יאללה, אז נחזור מחר ב-6 בבוקר נקום. כן, אבל
זה גם לסבול, מה? יש לנו יום חופש מחר, למה לקום כזה מוקדם? אתם תשבו באוטו. נהננו, גם ככה מחר לא תכננו לעשות כלום. אז זה יוצא לנו בסדר, כאילו, זה לא שהיה לנו תכנון וביטלנו. עשינו כל מה שרצינו היום. טוב, אז כפי ששמעתם בלוג יקר ואהוב, אנחנו החלטנו בגלל שלצערנו נפטר אב מאוד מאוד מוכר ואהוב. יש דיבור בחדשות שיסגרו המון כבישים, 4, 6, וזה בעצם הכבישים שאנחנו צריכים לעלות עליהם. לכן החלטנו שנצא היום במקום מחר. נלך למסעדה, אנחנו הולכות להמבורגר, נוכל לחזור בכיף שלנו, נארגן לאט לאט וניסע ולהעביר אתכם את הנסיעה בעזרת השם שנחזור בשלום, שאלוהים ישמור עלינו. אני ממש נרגשת שאני הולכת לאכול את ההמבורגר הזה, אני פעם באתי לפה, אני לא זוכרת אפילו אם נסעתי לפה, ולא נתנו לנו להיכנס, אחותי. מה המקום? אוי אוי אוי, נהנה לי שלך. כן, היה לי כיף. צחקתי הרבה. הייתי בישראל בידור, ראינו לסטורי, 15 דקות צחוק, 150 קלוריות. הגענו. מה את מזמינה? ריבת בת, יש ריבת בטל. את מלכלכת לי את הטרנינג שלי, לי את הטרנינג, תראי, אם זה היה בגד שלך, זה לא היה מתלכלך. זה לא היה מתלכלך, את עושה בעיות. זה הסלט דווקא נראה טוב, זה גם נראה טוב מאוד, את עושה בעיות. מעכשיו אנחנו בריב. שפשפי זה חזק. מה את צוחקת, שפשפי? את בית, זה בז'. אני אגיד, סבתא לי, זה חורדה. סבתא, נראה טוב. בסדר. תפשי שרבולי בבקשה. תבשי יופי. ימו שעבור יש לי רמה פנה, למה את מגילה? למה את מגילה לי כמשקים? בונפטית שלך. איך יהיה לי בונפטית שאת אומרת לי שהאוכל שלי נראה מאפן? מגעילה. בואי, איזה לא! לא הזמנתי צ'יפס, כי אני בידיים. בגלל שאנחנו בדיאטה הזמנו את זה, רק בגלל שאנחנו בדיאטה. וואלק מי? וואלק מי? וואלק. נו, אז איך את מסכמת את המסעדה שאני אוהבת? בחיים לא אכלתי. וואלה, הברקה. נכון? אין כיף כזה כמו ללכת עם טרנינג למסעדה, לאכול, לסבוע, ללכת, אה? הקינוח היה הברקה. המבורגר היה חמוד. הסלט היה מטורף. אחד הסלטי עוף, אחד הטעימים שאכלתי באמת. עם כמה שזה נשמע כזה, כולו סלטי עוף. כן, לא, זה היה נראה מרשים. וואלה, גם הסלט עוף היה, זה היה פילה עוף, זה היה חזה עוף מסכן כזה מסריח. קיצר היה ממש טעים. הקינוח היה מטורף. ממש קר. כן, קר. קיצר, אז חברים, מה שבעצם הוחלט הוא שאנחנו חוזרות... מה זה? התחלקה. מה קרה פה? בקיצור, אז הוחלט שאנחנו חוזרות היום הביתה. לא חשבת לתפוס אותה? לא. קיצר, אז הוחלט שאנחנו חוזרות היום הביתה, לכן אנחנו הולכות עכשיו לצימר ולארגן כזה בשנתי בנתי וללכת הביתה. איץ קץ. מה? וואי, איזה מרורת. נבהלתי. תסכמי את הטיול. מדהים. מדהים, עולה היה מדהים. אכלנו בשביל שבוע. למה? למה ככה להגיד ישר? למה להגיד אני מפתחת משהו? אני היום חצי יום רעידות בגוף ולך נעים. לא נכון, היה לי מאוד קר בצימר. אני חושבת שאני יפה. היית יפה. יפה. שם מפתחת משהו. מה זה התקרתי בה? נוד? למה ישר נוד? למה? אני אמרת. תספרי להם אני אתמול בנסיעה. הם ראו. כמעט 4 שעות זרחונות באוטו שלי, מסכן. אבל לא מנעד, היא מגרפתי. מסכן, מה זה משנה? זה משנה, זה לא אותו דבר כמו נורד. יאללה. זה מסריח לי? האחורה של האוזן שאיפה שהגילי מסריח. איך היא הדוחה, צריך לנקות את זה. דחוף. כל כמה זמן את מנקה? לא ליקיתי בחיים. מה? צריך... מה? צריך פעם בשבוע, על מה דברת? עם אלכוהול, נכון? לא בהכרח, מגבון. אפשר, אבל רצוי עם אלכוהול, אבל לא חייב. בטח, זה מאוד מסריח. איך? נגעתי שם פשוט. יואו! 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 יואו
אני אישה נקייה. לא פדנטית. למה את ככה מדברת עליי רעות? כי מה זה את האמת? תקשיבי לי טוב. אי אפשר לשקר לצופים, את צריכה להיות אותנטית. הם רואים אותי אותנטית, אני לא מלוכלכת. אני נקייה, לא פדנטית. על עצמך, מעבר לזה, גם זה לא בעצם. לא נכון. הרי הם שמעו שאת מסריחה בעולם הזה. בגלל זה אני לא פדנטית. אני מנקה את הבפנים של האוזן, לא את הבחוץ. בשמלה אדומה תחשים צריך חרוש שתי גומות באת לכברת אז אתה תפגוש את הצירה זה זמן כאן למלוך הנשים שמריד אל הכלב מה יותר ממני זה לא אנושי בייבי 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 יש לי סטייל שנדבק למחושים אז זה קטר לאורשים אני חושבתי על זה קוראים לי אנג'ל זה איך אני אקרא לילדים שלי צריכה להיות יצירתית את בית כאילו לא יכולה לקרוא להם ב... סתם שם שאימא שלך היא טובה בזה אימא שלי? אימא שלי לא טובה בזה, היא נתנה אנג'ל אינס ואז היא טעיפה, שלי שי ועדה היא טעיפה, למה עדו זה? זה מה... שלי נדוש שלי מהמם, שי מהמם, עדה מהלב אבל זה נדוש שמות מיוחדים לבנות נעשי רגע ובסוף אני רק בנים מתחיל ולמצוא ראשם לבן זוג אבוד, אבוד את החלטת שאת לא רוצה סטבי הגענו בשלום, ברוך השם. עשינו חכם שחזרנו ולא נשארנו בפקקים וסיימנו את הוולוג, אז ירין תעשי סגיר. חברים, אנחנו מקוות שנהנתם. אם נהנתם, בטוח שכן. אז לא תשכחו לעשות לייק, תגובה, לפעמון וחרוץ. להירשם לערוץ! להירשם לערוץ. נכון. להירשם לערוץ הכי חשוב. נכון. Love you. ביי!